אז החלטתי לפנק אתכם, היות ואתם צופים אדוקים, ואתם מקשיבים לכל הפודקאסטים, ואתם עושים עבודה ומתחזקים, ויוצאים מתוך ההפיכה של החיים, לחיים כיפים, שלווים ושמחים, פה בעולם הזה, כן, כן. ואם עדיין לא שמעתם את כל הפרקים, אז תעשו את זה עכשיו. אז היות ואתם צופים ותיקים, החלטתי לתת לכם מתנה, קורס חינמי, פודקאסט שלם, על תודעת שפע. אז מה זה בעצם תודעת שפע? בתודעת שפע, במקום לרדוף אחרי הפרנסה, כי אז הפרנסה היא בורחת מאיתנו, ואנחנו רואים שכמה שאנחנו לא מנסים להשיג כסף, בסופו של דבר אנחנו לא מצליחים לייצר כסף, אנחנו רק מסתבכים יותר. במקום לחפש אחרי כסף, תודעת שפע זה ליצור כלי בתוכנו, שהוא יהיה כלי לקבל את השפע, ואז השפע יורד אליי. אני לא צריכה לעבוד בשבילו, שפע מגיע אליי, וזה הכל נמצא בתוכנו. המפתח לשפע אצלנו. זה הכי קל בעולם, אבל הכי קשה שיש. בעצם זה לשבור את כל מה שחשבנו והאמנו וידענו עד היום, בכל הקטע של כסף. אגב, לרבי נחמן בתורה קע"ב בליקוטי מוהר"ן יש תורה שלמה, על כל העניין של תודעת שפע. תודעת שפע, אגב, זה לא מדובר רק על כסף, זה מדובר גם על ילדים, זה מדובר גם על הצלחה, זה מדובר גם על בריאות, זה מדובר גם על שלום בית, זיווג, זה מדובר על כל תחום בחיים, תודעת שפע. תודעת שפע שאני מקבל אליי אנרגיות טובות, חיוביות, מלאות שפע. שפע זה מלא, ישועה מלאה. זאת אומרת, השלום בבית הוא שופע, הזוגיות שופעת, ילדים בשפע, כמה שיש כוח, הפרנסה בשפע, בעצם בן אדם שנמצא בתודעת שפע, אין כמעט רצון שהוא לא מצליח להגשים אותו. למה? כי הכל יורד עליו בשפע. כתוב, פתח פיך והמלאהו. פשוט לפתוח את הפה ולקבל את כל השפע שהשם רוצה לתת לנו. אז בעצם מה שרבי נחמן מסביר בתורה קע"ב בליקוטי מוהר"ן, ואני סתם ממליצה, זה לא תורה ארוכה, זה ממש קצר, סתם לקרוא, להבין ולהתחבר למסר האמיתי, אני לא הולכת להקריא את זה פה עכשיו, שהוא מדבר שם בעצם שכל מה שאדם יש לו, קשיים וחוסרים, בפרנסה, בחינוך או כמות הילדים, בזוגיות ובכל תחום בחיים, המניעה נמצאת אצלו בעצמו, הוא המונע של עצמו. מלהגיע לכל השפע הזה. כי הנהגת העולם, שבדרך שאדם רוצה ללך, בה מוליכים אותו. אז אם בן אדם חינכו אותו והוא מאמין שצריך לעבוד קשה בשביל להצליח בחיים, צריך לעבוד קשה בשביל להתפרנס, צריך לעבוד קשה בשביל להיות עשיר, אז כל החיים יהיה לו קשה. למה? כי הוא הכניס את עצמו למצב בחיים שזה נקרא תודעת קושי. הכל בשביל שיהיה לי טוב, קשה. אני שנים הייתי בתודעת סבל. בשביל שיהיה לי טוב, אני צריכה לסבול. בשביל לכפר על החטאים שלי, אני צריכה לסבול. תודעת סבל, כל היום, וסבל זה טוב, וחביבים האיסורים, והייתי כמו סוג של צדיקה מעונה כזאת, והייתי שמחה, כן, הייתי עדיין בטוב שלי. אבל אני הייתי בתודעת סבל. עד שהגעתי לאיזה מציאות, שהגעתי לאיזשהו מקום, הגעתי לאיזשהו מטפל, שאמר לי, למה לסבול? רבי נחמן ביטל את האיסורים. אמר, יש התבודדות, אפשר לדבר עם השם, לא צריך לסבול. בעצם מה שהוא עשה בזה שהוא אמר לי את זה, שהוא עורר לי את זה, שבעצם הבנתי שלא צריך לסבול. העולם הזה הוא לא שכר ועונש, אני לא גם בשביל לקבל, אני צריכה לעשות. בשביל לקבל, אני צריכה לעשות. לא נתת, לא קיבלת. קרה לך ככה, זה בגלל שעשית ככה. כל היום הייתי במקח וממכר הזה של עצמי ותסביכים, וקיבלתי עצמי, כן, יום אחד חתכתי סלט, תחתך ליד, טוב, מגיע לך, את עשית ככה וככה. כאילו תודעה מזעזעת, ומשכתי על עצמי חיים של סבל, וחיים של קורבנות ומסכנות, ואת אשמה, ואת לא בסדר כל הזמן. הכרתי אותו לפני כ4 שנים, והוא זרק לי את המשפט הזה, וב4 שנים האלה עברתי מהלך מטורף של יציאה מתודעת קושי, יסורים, קורבנות ושות, לתודעת שפע. אף אחד לא יכול להיכנס לתחום שלי, אף אחד לא יכול לקחת ממני שום דבר, אני מתבררת בתוך זה מאוד, ובעיקר אני מושכת על עצמי שפע. זאת אומרת, יש לי הכל. מה שאני רוצה יהיה לי. אני עכשיו רוצה בית גדול, יש לי בית גדול, אני רוצה שבבית שלי הכל יהיה חדש, הכל בבית שלי חדש. אני רוצה נוף
יש לי בבית נוף. אני רוצה רכב, בעזרת השם בקרוב יהיה לי רכב. יש לך כסף לרכב? כרגע אני לא בטוחה שיש לי. איזה רכב אני רוצה? אני רואה בדיוק את הרכב שהולך להיות לי. הולך להיות לי רכב קטן כזה, היברידי. אני רוצה חימום בכיסאות. הולך להיות לי רכב ברמה, והוא גם לא יעלה לי מלא, אני אקבל אותו במציאה. אני רואה אותי נוסעת בו, לוקחת את הילדים, הוא כזה נקי וחדיש מבפנים. כל כך כיף לי, אני חיה במציאות יש לי רכב כזה. אני כל הזמן חושבת על זה, איזה כיף, בקרוב יהיה לי אוטו כזה. אני לא מתבאסת ולא אומרת נו מתי, ולא אומרת טוב, נו איך יהיה לי. מה פתאום? אני חיה בתודה, בידיעה ברורה, זה חזק אצלי, זה ברור לי שהרכב הזה יגיע אליי, אני מחכה. אני לא יודעת מתי, אני גם לא דוחקת את השעה, אני יודעת שזה יהיה בקרוב, ואני יודעת שזה יהיה ממש ממש עכשיו. ממש עכשיו, בדיוק עכשיו אני לא יודעת, אני גם לא לוחצת, אני לא דוחקת את השעה, אני לא מאיצה בתהליך, אבל אני מזמנת, אני רואה את עצמי נוסעת באוטו, אני רואה את עצמי שאני עכשיו מתניידת באוטובוסים, בתחבורה ציבורית, אני אומרת לעצמי, וואי, בקרוב אני מסתכלת על הנסיעה, עוד שנייה אני נוהגת בעצמי, פשוט חיה את השפע הזה, ואני בעצם מושכת אותו אליי, כי הדמיון שלנו בורא מציאות. הבעל שם טוב כבר אמר בזמנו, שאם עם ישראל כולם היו מכוונים ביחד על הגאולה ברגע אחד, והיינו רואים את זה ממש בעיניים, זה היה קורה. זאת אומרת, הדמיון יוצר מציאות. וגם אם זה נראה לכם לא הגיוני, זה לא עולה כסף לנסות. תעשו ניסיון, קחו משהו קטן, לא גדול, בסדר? שלא תתמוטטו ותגיד, לא יכול להיות. כשלוקחים משהו גדול מדי, אחרי זה אנחנו מקבלים את הישועה של השפע, אנחנו מקבלים רגליים קרות, ואומרים, לא יכול להיות, נותנים לזה תירוצים. אז קחו משהו קטן בהתחלה, כי תמיד מתחילים בהדרגה, אוקיי? למשל, מה אתם יכולים לקחת? חופשה בחול. סבבה? זה לא משהו ביג טיים, היום אפשר לעשות דילים ולמצוא משהו. לכו על יעד קרוב כזה, לא מדי מפוצץ, ופשוט תראו אתכם שם. אפילו לכו תראו באינטרנט כל מיני תמונות של האתרים שם, תתכננו את הטיול, תראו את עצמכם מטיילים, מצטלמים, על הים, ביער, איפה זה נמצא הדבר הזה? מה אתם עושים שם? תתחילו לדמיין את החופשה, לא לפרטי פרטים, אבל לא דברים שהם בלתי הגיוניים, אבל בגדול, תתראו איך אתם אורזים מזוודה, ואתם נוסעים לשדה תעופה. כל החוויות האלה, תחוו אותם ביום יום. כל הבן אדם במקום להיות בטלפון כל היום, פשוט תחוו את זה בידיעה, בתודעה. עכשיו ראיתם באיזשהו מייל, איזשהו סטטוס, איזשהו סטורי, מישהו פרסם שהוא בחול, תעצרו שנייה. תחשבו שגם אתם שם, אל תתבאסו, אל תקנו, פשוט תנו לכם, תקרבו את זה לכם, תהיו שם, תאמינו, וואי, אני בקרוב טס. אני בקרוב נוסע. אני מאוד מאוד רוצה לנסוע לאומן. עוד תקופה. אני כל הזמן אומרת לעצמי, זהו, הקיץ אני נוסעת, עכשיו אני נוסעת. מכינת דרכונן, אני הולכת. אני השנה טסה לאומן. אני בקיץ טסה לאומן. אני שם, אני מוציאה את זה בפה, אני חובה את זה, אני מדברת את זה. אני מספרת לחברים שלי על הרכב שאני הולכת לקנות. וואי, באמת, מה, יש לך כסף לקנות אוטו כזה? ברור שיש לי. מאיפה יש לך? יש לי אבא מולטי מיליארדר. הוא יכול לתת לי את כל השפע, הוא נותן לי כל היום את כל השפע. רק אני לא עוצרת אותו, אני פותחת. איך? אני פשוט מאמינה. אין לי שכל, אני לא מבינה איך זה קורה. אני לא מבינה איך אני מסתדרת. ביום עם כל ההוצאות וכל האפשרויות, אבל שאני עושה קניות, אני לא מבזבזת יותר מדי, כן? אבל אני קונה מה שאני צריכה, בלי חשבון. אני כן בודקת את החשבון, אני לא מגזימה, אני לא במינוסים, אני לא בחובות, ברוך השם, ושלעולם לא יהיה, ותודה להשם על הכל. אבל אני פותחת, יש לי, אני לא מתלבטת, אבא ייתן, השם ייתן, עכשיו אני צריכה את זה, זה טוב לי, זה לא מטרות, אני לא יושבת ומחפשת טוב על מה אני אבזבז עכשיו את הכסף. אבל מה, אני לא מצמצמת את עצמי. אני פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. מה זה רצון? נותן לכל חי את מה שהוא רוצה. אבל אני צריך להאמין בזה, אני לא מאמינה בזה, זה לא יבוא אליי, אני מצמצמת. יום אחד רבי נחמן ורבי נתן, הם היו הלכו ממקום למקום. באמצע הדרך נפל לרבי נתן כפתור מהחולצה. הוא עצר, הרים את הכפתור, הניח בכיס. רבי נחמן פונה אליו ואומר לו, יש לך גאווה לבקש מהשם כפתור? כאילו כפתור אתה מסתדר לבד. בתודעת שפע, אני יודעת שיהיה לי 1000 כפתורים. אם נפל לי כפתור, מה אני צריכה כפתור? יהיה לי חולצה אחרת. הארון שלי מלא בגדים, ויהיה לי שפע בגדים. ויהיה לי תמיד כסף לקנות אותם. לא חסר לי כסף, יש לי ים. אני הולכת לסופר, אני לא מתחילה לחשב, הבשר ההוא ככה, הבשר ההוא ככה, כן, אני אקנה במבצעים, אני לא אקנה את הכי יקר. אני לא אבזבז, אבל אולי אני כן רוצה להיכנס לתודעת שפע של הכי יקר.
אולי אני אעלה מדרגה עכשיו בזכות שאני מדברת איתכם. זה רעיון, לקנות את הכי יקר, את הכי איכותי. למה? כי מגיע לי, כי השם נותן לי. למה אני קונה במבה לולו כשאני יכולה לקנות במבה אוסם? אני לא קונה במבה לולו, אל תדאגו, זה רק דוגמה. אבל כאילו, למה לצמצם את עצמי? הרי אני כל כך רואה כל הזמן שלפי המציאות, אם אני מסתכלת היום, אם בן אדם מסתכל על עצמו, לפי מה שהוא מכניס ומה שהוא מוציא, וואלה, הוא חי בניסים. והוא נוסע לחול, ויש לילדים חוגים, ודלק, וביטוחים, והילדים, והוצאות, והאישה. הרי יש לנו כל הזמן מלא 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 הוצאות, שהן לא הגיוניות למה שאנחנו מכניסים. אז אני לא מדברת על אנשים שחיים במינוסים, ואולי נעשה פודקאסט על איך לא להיות בחובות, זה רעיון. אבל אם בן אדם חי בצורה תקינה ונורמלית, לפי הוצאות והכנסות, בלי יותר מדי לעשות עכשיו סדר, הוא רואה שהוא חי בניסים. אי אפשר גם לקנות בית, גם משכנתה, גם זה, גם פה, גם שם. כל היום, וזה לא נגמר ההוצאות, פתאום דוח מפה, דוח משם, חתונה פה. כל הזמן יש הוצאות, כנס פה, חנייה פה. זה לא נגמר, זה כל הזמן הוצאות, הוצאות, הוצאות. הבן אדם אומר, טוב, נשלם, ולא יודע, שם יעזור. וואלה, הוא עוזר. אז אם הוא עוזר בקטנות, למה לא לבקש גדולות? רבי נחמן אומר שאתה מבקש מהשם, אל תבקש קצת, תבקש הכל. תבקש הרבה. תאמין שיש לך את זה כבר. למה שהשם לא ייתן לי? אני עכשיו רוצה לנסוע לאומן. למה שהשם לא ייתן לי? אני עכשיו רוצה לנסוע לטייל בחול. לנסוע לתאילנד. בטח שהוא ייתן לי. וואי, לא, תאילנד זה מלא כסף, ומי ישמור לי על הילדות, ואיך זה? זהו, אני סוגרת, אני לוקחת את הרצון הזה פתאום לנסוע לתאילנד, לדוגמה. ופשוט מתחילה במקום להפוך אותו למציאות ולראות אותו קיים, אני מתחילה למחוק אותו. מי ישמור על הילדות שלי? מחקתי עוד קצת, סגרתי. אין לי כסף, זה יקר, סגרתי. אוי, מלא ישראלים, סגרתי. ואז אתה מצמצם ומצמצם ומצמצם, עד שזה פשוט מתפוגג ונעלם לך. וזה בסדר, לא כל מה שאתה רוצה אתה צריך להשיג. זה בסדר שזה מתפוגג. אבל אם יש לך רצון אמיתי לא לדאוג, לא לחיות בדאגות של פרנסה. ואם טיפה נכנסים לבעיות פרנסה, אפשר גם להגיד להשם, אוקיי, אני קצת מצומצם, יש לי קצת קושי עכשיו באמונה ולהחזיק את התודעת שפע, תגדיל לי את הפרנסה. בשטק הוא מגדיל לך את הפרנסה. טק, פתאום אתה עושה מהלך קטן, טק, טק פתאום. קידום, מעלה, איזה אפיק פרסום, מצאים לך השקעה. אתה תראה את זה, את תראי את זה. תחיו בשפע. זה הכל פתוח, זה לכולם, זה חינם, זה חופשי. למה לשלם כל כך הרבה כסף על קורסים שלא מובילים אותך לשום מקום? כי הם לוקחים לך אבל הופכים אותך באיזשהו מקום להיות מחובר אליהם כל החיים, ואף פעם לא להיות בתודעת שפע עצמית. למה לא להאמין שיש לך הכל? אם אנחנו מאמינים שהשם נותן הכל, למה אני מצמצם? כן, צריך להתפרנס. כן, אנחנו נמצאים בדור, כן, שהכללה בו זה זעת אפיך תאכל לחם. אבל מי אמר שבאמת צריך להזיע? כתוב, יש איזה משפט באנגלית שאומר שאדם שאוהב את מה שהוא עושה, הוא לא עובד יום אחד בחיים שלו. אבל אנשים לא רוצים לעבוד במה שהם אוהבים, כי זה לא כלכלי, זה לא רווחי, יש הרבה בתחום, זה כל מיני מניעות דביליות כאלה ואחרות שהן טעות. כי בן אדם נמשך אחרי הלב שלו, אחרי מה שהשורש שלו, אחרי המיבוש העצמי שלו. בן אדם צריך לממש את עצמו. אז אם אני מסתכלת על עצמי, יכלתי להגיד לפני שיצאתי עכשיו לדרך של לשיר ולתת פודקאסטים, שיש מלא כאלה. אז לא, למה אני אצא בכלל? מה פתאום? מגיע לי, אני יודעת, יש לי מה לתת, אני מאמינה בעצמי, ואני רוצה לבטאות את עצמי. על ידי שירה, זה הביטוי שלי, על ידי הפודקאסטים. אז השם ממלא רצוני, כי בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו. אז תפתחי. את רוצה להיות משהו? מה החלום שלך? מה תמיד רצית להיות ולא העזת? לכו אחרי החלומות שלכם. תגשימו את עצמכם. ממה אתם מפחדים? תפתחו את הידיים, שערי שפע פתוחים לכולם. אין חותמת הדלחן על שערי שפע. יש מלא אנשים שחיים בתודעת שפע. מלא. אז בדיוק היום, בהשגחה פרטית, שבאתי להקליט לכם את הפודקאסט הזה,
נתקלתי בסיפור על דונלד טראמפ, שהוא אחד מעשירי תבל, אני חושבת, מאוד עשיר. והיה לו תקופות שהוא היה בפשיטת רגל, לא היה לו שקל לעלות לתחבורה ציבורית לנסוע. הלך וסגר עסקה לקנות מלון בלי שיש לו אגורה. למה? כי הוא ימין. ותראו אותו היום. לא להיבהל מכלום, ללכת ולהאמין שאתם מולטי מיליונרים. יש בשמיים יהלומים ומרגליות בשפע רב. רק תפתחו את הידיים ותקבלו את השפע. בספר סיפורי מעשיות של רבי נחמן מברסלב, הוא מדבר על העבדת בת מלך. על הבת מלך שהיא בעצם הנשמה שעבדה לנו ואנחנו בחיפוש אחריה להיות בשלמות איתה. בסוף כל החיפוש הזה, בשביל להוציא אותה, צריך הרבה כסף. תקראו בסיפורים, זה נקרא מעשה מעבדת בת מלך. אז בשביל להוציא אותה הוא קיבל מי שהיה שק עם מטבעות, שכל פעם שהוא יכניס את היד, הוא יוכל להוציא כסף. לא יהיה לו כסף עד בלי די. כל פעם שהוא יכניס את הכסף לשק, יצא לו כסף. בעצם פתח לו תודעת שפע. אז בעצם, אם אנחנו נמצאים עכשיו במקום הזה, כי הוא לא סיפר בסוף איך הוא הוציא אותה, רק שהוא היה צריך הרבה כסף, היא הייתה נמצאת במקום שנקרא הר של זהב ומבצר של מרגליות. ובשביל להוציא אותה צריך שם הרבה כסף. זאת אומרת, נפתחו לו שערי שפע, בשביל להיות מחוברים לעצמנו, אנחנו חייבים להיות עם הרבה שפע. כי אנחנו צריכים להגשים את עצמנו, ולהראות לעצמנו הצלחות. אז בואו נפתח את הידיים, ונקבל אחרי כל המסע הזה, שאנחנו הולכים כדי למצוא את עצמנו, ולהגשים את עצמנו. בואו נפתח לנו את השערי שפע האלה, בואו נצייד את עצמנו בשק, שהוא מלא כסף. כל פעם שאני צריכה כסף, היום זה גם מאוד מאוד קל, כי היום יש לנו כרטיס פלסטיק קטן, לא צריך להחזיק את השטרות ואת הנפח שלהם. מספיק הכרטיס הזה, לא משנה כמה יש בבנק, הכרטיס הזה הוא מפתח להכל, פשוט מגעצים. היום זה בכלל לא אמר כרטיס, זה אפילו הטלפון. פשוט תניחו כל פעם את הטלפון. כשאתם צריכים משהו, אם יש לכם צורך, תעשו את זה. אל תוותרו לעצמכם, לא בלי הכרה, כן? לא לאבד, אם יש לכם 100 שקל האחרונים, אל תלכו עכשיו לבזבז 7,000 על אוכל, כן? אבל תהיו מחוברים לרצונות האמיתיים שלכם. תעשו את זה מתוך שאיפות. תאמינו בזה, תמשכו את זה עליכם. תקבלו את הביטחון לפעול. תתחילו בקטן עד שתבטחו בתהליך, ואז תלכו בגדול. כי אם אני עם 100 שקל בבנק ואני מוציאה 7,000 ואני לא עם ביטחון ותודעת שפע פתוחה, אני אפול. לא גם לקפוץ ישר לקומה עשירית, אי אפשר לקפוץ 10 מדרגות למעלה במכה. אבל בואו נתחיל לפתוח את התודעת שפע. בואו נתחיל להעיז, בואו נתחיל לדמיין, בואו נתחיל לראות את זה קורה. כתוב, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. זאת אומרת, שבואו נלמד מקריאת ים סוף, איך פותחים תודעת השפע. כי אמרו חז"ל, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. אז מה היה בקריאת ים סוף? בעצם עם ישראל היה במצוקה, המצרים סגרו עליהם מאחורה, בצדדים היה להם מדבר עם חיות רעות, הם אנשים עם זקנים, עם תינוקות, אי אפשר לשרוד במדבר ככה, אי אפשר לברוח מפרעה, אוקיי? עוד שנייה באים הורגים שם את כולם. משה עומד מתפלל. השם אומר לו, מה אתה מתפלל עכשיו? יש לך זמן להתפלל? עוד שנייה פרעה משיג אותם. אמור לבני ישראל וייסעו. מה הם עושים? נגד ההיגיון, נגד השכל, נכנסים למים. בעצם מי שקפץ למים זה נחשון בן עמינדב. הוא הלך והלך והוא לא הפסיק ללכת, הוא הלך והוא הולך במים, והוא מתקדם ומתקדם, והמים עולים, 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 עד שהם הגיעו מים עד נפש, כאילו עוד שנייה הוא מת. אז פתאום נקרא הים. בעצם כשבן אדם הולך והולך והולך, הוא צריך כל הזמן לדעת שמשהו, הים הזה הולך להיקרא לו. זאת אומרת, הקושי הזה שעכשיו אני רואה כאילו אני מצומצמת, כאילו את אומרת לי תודעת שפע, כאילו יש לי, אבל תכלס אני יודע שבחשבון בנק שלי אין לי שקל. כאילו מה את רוצה? דונלד טראמפ לא היה לו, לא שקל, לא היה לו אגורה, הוא הלך קנה מלון במלא כסף, בלי שאין לו שקל, הוא חתם על עסקת מיליונים, בלי אגורה בבנק. תראו איפה הוא היום,
כן, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. מה זאת אומרת? אתה צריך פה אמונה, כמו שנחשון בן עמינדב, ולדעת שגם אם הכל נראה לא הגיוני, שאין לך שקל, זה שקר, זה דמיונות, באמת אתה מלא שפע. הכסף לא נמצא בבנק, הוא נמצא ברוחניות, הוא נמצא באנרגיה, זה תודעה. ואנחנו יכולים לדעת לבד, אם בן אדם יעשה לעצמו ככה מחשבה וחשבון נפש על דברים כלכליים, הוא יודע שיכול להיות שטר של 100 שקל, שהוא יכול להיות שווה 10 שקל, שבן אדם לא יודעת מה, כאילו מישהו הביא לו 100 שקל, הלך, לא יודעת, לא קנה כלום, נעלם הכסף, הוא לא הרגיש, נעלם. פתאום הוא קיבל איזה בונוס 1,000 שקל, לא יודע מה הוא עשה איתו, פתאום בונה, נעלם הבונוס, איפה הוא? אין ברכה, 0, כלום. מצד שני, יכול להיות ב100 שקל ברכה של 1,000 שקל. אתה יכול לראות פתאום, אתה מקבל מאיזה 100 שקל, 1,000 שקל, אתה קונה עם זה דברים, וואי, שפע, מטורף, מלא מלא, זה לא הגיוני מה, ב1,000 שקל זה מה שקניתי, איך יכול להיות רק לי 1,000 שקל? למה זה קשה כקריאת ים סוף? כי קשה לבן אדם שהוא רואה שהכל סביבו ריק, לחשוב שזה באמת מלא. מה, אני משקר לעצמי? מה, אני רואה ריק? אבל אתה לא מבין, אומרים לך רק תחשוב שזה מלא, הכל מתמלא. פתח פיך והמלאהו. פשוט תנסו. זה בדוק ומנוסה, זה רק מחשבה, זה לא עולה כסף. מה אכפת לכם לנסות? רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן באותה תורה קע"ב, הוא מסביר שם שבן אדם עושה צל על השערי שפע, בעצם מסתיר את השפע, שפע הוא אור, הוא מצל ואז השפע לא יורד, בעקבות מעשיו הרעים. מה המעשים הרעים? המעשים הרעים שהוא חושב שפרנסה בדחק, הוא חושב שזה בצמצום, הוא בעצם מצמצם את עצמו, הוא מכניס את עצמו למין, עושה לעצמו מכסה, מצמצם, מכסה, לא יכול להיות, בקשה, זה קשה. הוא בעצם סוגר את הכל על עצמו. בעצם ברגע שהוא מרפא, והוא נותן להשם שליטה, הרי כתוב מלוא כל הארץ כבודו, רבי נחמן מסביר שם בתורה הזאת, כתוב, השם יכול הכל יש לו, הכל הוא יכול לתת לנו, הכל הוא יכול לעשות. למה אנחנו רוצים מעשה רע? למה אנחנו רוצים שהשם ילך איתנו בדרך רעה וקשה של צמצום וקושי? השם רוצה ללכת איתנו בטוב, נתתי טוב ורע, ובחרת בחיים, תהיה בטוב. חלק מהטוב זה לפתוח שערי שפע, ווואלה טוב לי ויש לי הכל. את כל מה שאני רוצה אני אשיג. בסדר, זה לא הכל כאן ועכשיו. דור הדופמין, אם אין לי עכשיו, שברו את הכלים, לא משחקים, אז כלום, אז לא רוצה, אז לא צריך. לא, אז מה, אם אני עכשיו רוצה חופשה בתאילנד, אז אם עכשיו היא לא קורית, ועכשיו אין לי את הכסף לזה, ועכשיו בדיוק אני לא רואה את זה מתקיים, אז אין לי חופשה בתאילנד? כאילו אני עושה עם השם עסק של שברו את הכלים ולא משחקים, אז אני מאשימה את עצמי. אני שוברת את הכלים של עצמי. אז אם אני רוצה חופשה בתאילנד, כמובן שאני אתפלל, אבל אני גם מזמנת את זה לעצמי. אני אחיה את זה. אני אהיה שם. אם אני רוצה בן זוג, אם אני רוצה להתחתן, אם את רוצה להכניס גבר אמיתי לחיים שלך, אם אתה רוצה בת זוג אמיתית לחיים שלך, תתחיל לחיות איתה. תתחיל להרגיש את החיבוק שלה, את השיחות שלכם. תכניס אותה לחיים שלך, תכניסי אותו לחיים שלך, תכניסו שפע לחיים. אין לכם ילדים, את לא מצליחה להתאבר, תתחילי ללטף את הבטן שלך, תתחילי ליהנות מהתינוק שהולך להיכנס לך לבטן בקרוב, תחיי אותו, תדברי עליו, תינוקי שלי, ילד של אמא מחכה לך, אני יודעת שתבוא אליי בקרוב, תכתבו לי בתגובות, אתם לא תאמינו ניסים ונפלאות, זה דבר גדול, זה דבר הזוי, זה קורס חינם, אנשים לוקחים כסף ממכם בשביל להגיד לכם את הדברים האלה, ואני נותנת לכם את זה באהבה בחינם. הבעיה היא כשנותנים משהו בחינם, אנשים לא מאמינים בזה ולא מעריכים את זה, זה מין קטע מצחיק כזה, אבל בכל זאת אני פה יושבת וכמעט מתחננת בשבילכם, הרי אני הייתי יכולה להגיד וואלה יש לי תודעת שפע, יש לי כל מה שאני רוצה, וואלה מה אכפת לי? יש לי את שלי, אני כאילו מבסוטית. זה בדיוק ההפך מגאווה. הקדוש ברוך הוא יש לו את כל השפע בעולם. אז גם אני רוצה שיהיה לכם, כי יש מספיק לי, לכם, להם, לכולם. למה שלא נהיה מלאים שפע? למה שלא כולנו נהיה עשירים? וככל שאני אבין יותר שהשפע יורד עליי לא דווקא מהשתדלות גשמית, אלא שזה משהו רוחני, ככה השפע גודל וגודל וגודל. זאת אומרת, ככל שאני מחזקת יותר את השריר, שהשפע יורד עליי מלמעלה, ולא אני צריכה להביא אותו מלמטה, ככה השפע יורד בצורה גדולה יותר. בעצם כתוב, טל ומטר לברכה.
הגשם, הגשמיות, גשם, הוא יורד מלמעלה. הגשמיות, מה שאנחנו רוצים, השערי שפע, כתוב כשהגשמים יורדים, זה שפע לעולם, נכון? זה יורד על השדות ועל הצמחים, זאת אומרת, גשמים זה שפע. מאיפה הם יורדים? מלמעלה. נכון שבן אדם, כשאין גשמים, אז הוא צריך להשקות מלמטה. בן אדם צריך לעשות איזה סוג של השתדלות, כן? גם לא לשבת כל היום במיטה, והעצלות זה דבר נורא, כן? צריך לפעול. אבל לא להתאמץ יותר מדי. המאמץ שלנו בחיים צריך להיות על אמונה, ולהרבות שלום ואהבה בעולם, לעשות נחת לעצמנו, לאהוב את עצמנו, לאהוב את הילדים שלנו, לתת להם את הכלים האלה האמיתיים לחיים, לעצור את עוד דור ועוד דור שגודל על אני צריך לרצות אחרים ואת ההורים שלי. עשינו גם פרק על האם אני זה אני או מה שחינכו אותי וגידלו אותי להיות. זאת אומרת, להיות בחיים, בתודעת שפע, בתודעת טוב, ללכת לייעוד האמיתי שלי, וככל שאני יותר מתקדמת בדרך הזאת ובהבנה הזאת, אז ככה אני פחות צריכה לפעול גשמי לקבל את השפע, אני עושה פעולות גשמיות קטנות, והשפע יורד לי בכמויות גדולות. סוג של השקעה בניירות ערך, בלי להשקיע בניירות ערך. במה כן להשקיע? ולהכניס אלינו את אור השם. ולהגיד אורך ועמיתך המה ינחוני. האור הזה של השם, אני הולכת איתו, הוא מנחה אותי. מה זה האור אמת הזה? האור אמת שכל השפע מגיע מלמעלה ממנו, והוא רוצה לתת לנו בכמויות אדירות. כתוב יותר משהעגל רוצה לנוק, הפרה רוצה להעניק. גם אנחנו בתור הורים רוצים לתת לילדים שלנו כל הזמן שפע. אנחנו בנים אתם להשם אלוקיכם, והשם רוצה לתת לנו מלא שפע, ויש לו צער שאנחנו נותנים לו כלי כזה קטן. זה כמו, אם ניקח את זה כמשל של השם, יש סיר ענק כזה, של איזה מרק חם טוב כזה, שזה השפע, אוקיי? הוא עומד כזה עם הצקת, לחלק לכולם. אז כל אחד, בכלי שהוא מגיע, ככה הוא ממלא לו. אז אם אני באה עם כלי קטן, כאילו השם, אני לא רוצה להכביד עליך, אני לא רוצה להטריח אותך, תן לי, מספיק לי, אני מסתפק בקטנה, אני מסתפק במועט. זה מעולה, זה דרך חיים מעולה לחיות בה, אבל זה מה שאתה בחרת. אחרי זה אל תבוא ותגיד, השם אף פעם לא נתן לי, אף פעם לא... יש לו סיר ענק, יש לו פיילה ענקית פה, לחלק לכולם מלא. נשמה בוא, תבנה כלי גדול, תבוא אליו עם פיילה ענקית, תלך עם מריצה, אתה לא יכול לסחוב מרוב שפע שנותנים לך. עד שיכלו שפתותיכם מלהגיד, די, זה יכול להיות כבר כאן ועכשיו. זה קורה, זה קיים. כשאת עכשיו יוצאת מהבית לקניות, עכשיו יש חתונה, יש אירועי שמחה, או סתם את במצב רוח טוב ורוצה לעשות שופינג, אוקיי? תלכי לשופינג, כל הדרך לשופינג, תראי את זה בגדים יפים את מוצאת בגרושים, בחברות הכי מטורפות. זה משהו מדהים. את הולכת, את מעבירה, את מגלה שפתאום קנית מלא בגדים, והכל כאילו... יש לך כסף לשלם על זה. יש לך כסף להכל. אל תעצרי את עצמך בכלום. את צריכה עכשיו חולצה, את צריכה משהו, אל תחפשי רק בגמחים וביד שנייה. את יכולה לעשות את זה. את יכולה לקנות בסיילים. אוקיי? זה מעולה, זה יתרון. אבל גם אם בא לך סמלה והיא עולה 300 שקל או 700 שקל ובא לך עליה ואת רוצה אותה, תקני ותאמיני שהשם ייתן לך את הכסף לזה ולא יהיה לך מינוס ולא יהיה לך קושי. בבקשה תנסו את זה, תתאמנו על זה, ואם זה לא מצליח, אז תחזקו את השריר הזה, כי אין סיכוי שזה לא מצליח. הכל פה, רק צריך להאמין חזק, עד שמגיעים מים עד נפש, כמו קריאת ים סוף, זה קשה, אבל ברגע שמרפים, משחררים ונותנים לזה לקרות, זה נפתח. אז אם אנחנו רוצים לתרגם את כל מה שאמרתי עכשיו למעשים, אז בעצם בן אדם שרוצה להכניס את עצמו היום לתודעת שפע, שיקח את זה מחברת ויעשה לעצמו תוכנית עסקית. איפה אני רואה את עצמי בחיים? אם זה בקריירה. שיבנה לעצמו את העתיד, יחשוב מה הוא רוצה. לאן אתה רוצה ללכת? ואם אתה לא יודע, אז ללכת עם תפילה. אבא, תכוון אותי, להתבונן, לשבת עם עצמי, לעשות חשבון נפש. מה עושה לי טוב? לאן אני רוצה להגיע? לעשות ככה איפוס, חיינו לאן? מה אני רוצה מהחיים האלה? האם זה טוב לי ככה איך שאני חי? מה אני רוצה להגדיל יותר? אני רוצה להגדיל את הדירה שלי? אני רוצה בית עם גינה, בית גדול, עם חצר, עם בריכה, וילה. איפה אני רוצה לגור?
בקיסריה, תדמיין וילה בקיסריה. אל תצמצם את עצמך למחיר למשתכן ביבנה. תלך על וילה בקיסריה, אבל זה באמת מה שאתה רוצה? זה טוב לך, אתה רוצה לגור בקיסריה? בתוך וילה, זה החיים שאתה רוצה, תהיה בטוח מה אתה מבקש. כי אתה תוביל את עצמך לשם. ולפעמים אנחנו באמצע מבינים שזה לא מה שאנחנו רוצים, אז אנחנו מחליפים את הדיסק, וזה גם בסדר. אוי, כמו שאני, אתם זוכרים, דיברנו, שאני 20 שנה התפללתי לגור בירושלים, וזכיתי לזה. וגרתי בירושלים שנה. והבנתי שזה לא המקום של ירושלים, היה לי טוב שם, היה לי כיף שם, אבל זה רק תחנה בדרך. אז מה, עכשיו אני אפול והתאכזב? לא, קיבלתי את מה שהתפללתי, והבנתי שזה רק תחנה בדרך. אני מתקדמת הלאה, מדירת 3 חדרים פיצית ב100 שערים, עברתי לדירת 5 חדרים מרווחת, חדשה, עם נוף, מטורף. זה לכולם נגיש, זה לא רק לי, זה גם לך וגם לך, וגם לאחותך וגם לגיסתך. זה לכולם, זה פנוי לכולם, לכל יצור נברא. מקרני רעמים עד ביצי קינים. כאילו מהבריאה הכי גדולה בעולם עד הבריאה הכי קטנה. את כולם השם ברא, ואת כולם השם זן ומפרנס. בלי סוף. יש לו שפע אין סופי. אין, זה לא איזה בנק, הוא לא צריך לייצר את זה, זה פשוט קיים שם. וכמו שתינוק יונק מאמא שלו חלב, ככל שהוא יונק יותר, נוצר יותר חלב. הוא בעצם קובע לה את קצב היצור של החלב לפי הצריכה שלו. זה משהו מאוד פלאי, הגוף של האישה. זאת אומרת, החלב מסופק לפי דרישה. ככה גם השפע יורד משמיים, לפי דרישה. כמה שאתה תפתח לך יותר, השפע ייפתח יותר. כמה שאתה תראה את המציאות, תחיה בה. אתה מקרב אותה אליך. פשוט להתמקד, בשביל לא ללכת לאיבוד. לפעמים שבן אדם שומע על תודעת שפע, יש לו כל כך הרבה דברים שהוא רוצה, ואז הוא מתחיל ללכת לאיבוד בכל הדרישות והרצונות. אז כשבן אדם מתחיל להיכנס בדרך הזאת של תודעת שפע, תצמד רגע למשהו אחד, ככה תהיה בפרקטיקה, כמו שהם לומדים לנסוע על סקטים. אז אתה לא ישר מתחיל לתת ירידות עם רולרס במקום כזה של היפוכים וזה בפארק. אתה מתחיל לאט לאט, ככה נוסע לאט, ככה בודק את הכביש, את הרחוב, את היציבות שלך, ככה תלך עם תודעת שפע. תתחילי לאט לאט, מה בא לך? מה את רוצה? את גרה אצל ההורים ורוצה לעבור לדירה משלך, תתחילי לראות את זה קורה. תראי את הבית שלך. אמא שמנה אותך כי חשבת שיהיה לך כסף לגור לבד, מה זה קשור? אל תחשבי איך יהיה לך כסף להיות לבד. אל תחשוב איך יהיה לך כסף לשלם שכירות כל חודש על דירה לבד. תתחיל לראות את עצמך בדירה שלך. תראה אותה בדמיון שלך בכללי, לא לפרטי פרטים. תראה אותה רחבה, תראה אם יש מרפסת, מטבח חדש, תזמן את הכל אליך, תפתח את זה לא לפרטי פרטים, רק בהרגשה, באנרגיה של זה, תחוש את זה. אני מבטיחה לכם, זה בדוק ומנוסה, וכל מי שהמלצתי לו וכיוונתי אותו והסברתי לו מה שהסברתי לכם והלך שם, נפתחו לו שערי שפע מטורפים. זה אם בן אדם עצמאי פתאום מתמלא לו מלא לקוחות. פתאום אנשים רק רוצים להגיע, הוא לא צריך לעשות שום דבר, רק לראות שבאים מלא לקוחות, וכשאתה מדמיין כבר שיבואו אליך מלא לקוחות, שאת מדמיינת שיש לך מלא לקוחות שמגיעות אלייך, תדמייני שאת לא צריכה הרבה לקוחות, את לא צריכה לעבוד הרבה בשביל להרוויח. את יכולה לעבוד קצת, ויהיה ברכה בשפע, בכסף שאת תרוויחי, להרבה מאוד מאוד. אז כשאנחנו מדברים על האור האינסוף הזה, אור אינסוף ברוך הוא, אפשר לפעול איתו הכל, את כל הישועות, את כל ההצלחות, הכל, אין דבר שאת לא יכולה לקבל ולהשפיע גם על אחרים. אין דבר שאי אפשר לעשות עם זה. עכשיו את רוצה שהילדה שלך תתחתן, הבן שלך נמצא בחברה לא טובה. תתחילי לראות אותו בחברה טובה יותר. תתחילי לראות את הבית שלך בתוך שלום. תתחילי לראות את הבית בלי ריבים וויכוחים. תתחילו לפתוח את השפע, תתחילו לעבור מחיים של רע, שזה חיים שמר ממוות, לטוב, לחיים מלאים ועשירים. תפתחו את תודעת השפע. אני הייתי אדל חן בעוד פרק צאו מתוך ההפכה, תעשו לי לייק, שימו עוקב, תפיצו הלאה, תתמלאו שפע ונתראה בפרק הבא.